אשדוד, ערב טוב, קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כולנו, בכל הברכות שקיימות בתורה כולה, ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. אשדוד, רגע לפני שבת קודש, שיעור קדוש מאוד, מספר קדוש מאוד מאוד, שאתמול זכיתי לדבר ממנו רק מחלק קטן, בחלק מסוים ממנו. אתמול דיברתי באור יהודה על שער, על תוכן, על ערך ההצלחה מתוך ספר המידות של רבי נחמן. הגענו לפסקה ח' כבר, ושם כבר היה עוד להמשיך, אבל עברנו שעה ורבע, שעה ועשרים שיעור, אז עצרנו שם ונמשיך את זה בפעם אחרת, עם כל הסודות והטעמים והדברים המתוקים של רבי נחמן, מה זו הצלחה. היום אנחנו חוזרים אחורה לאות א', בספר המידות של רבנו הקדוש, ערך אהבה. כולם מחפשים אהבה. מחפשים אהבה. כולם רוצים אהבה. כולם אוהבים אהבה. כולם מחפשים שירים של אהבה. וכולם רוצים שתהיה להם אהבה. והקדוש ברוך הוא רוצה יותר מכולם שתהיה בינינו אהבה. והיום נלמד קצת על אהבת חינם. ועל הערך הזה שהוא נקרא אהבה על פי תורתנו, על פי תורת רבי נחמן הקדוש. חלק ראשון, אהבה. אומר רבי נחמן, כשאין אהבה בין בני אדם, הכוונה, כשאין בין בני אדם אין אהבה. אתה לא אוהב אותי, אני חס שלום לא אוהב אותך, היית מת, כן? אבל לא משנה. אתה לא אוהב אותי, אני לא אוהב אותך, אתה לא אוהב את החבר שלידך, אתה לא אוהב את האיש שנמצא איתך בכיתה, בשכבה, בלימוד, בצבא, בעבודה, בבית. אתה לא אוהב, אין אהבה בין בני אדם. אתה לא אוהב אותו. אומר רבי נחמן, על ידי זה הם הולכי רחיל. בגלל שאין אהבה, הם מתחילים לרחל אחד על השני. מושג. סוד הכי פשוט ביהדות. אם אין בינינו אהבה, אנחנו נרחל אחד על השני. נרחל אחד על השני. למה יש ריחולים בינינו? כי אין בינינו אהבה. אם היית אוהב אותי, גם הייתי עושה מעשה שטות, היית מצדיק אותי. אם היית אוהב אותי והייתי עושה טעות, היית מגבה אותי. אם היית אוהב אותי והייתי עושה איזשהו, לא יודע מה, לא יודע מה, היית מרחם עליי, היית דן אותי לכף זכות. למה אתה מרחל עליי ואתה הולך עליי רחיל? כי אתה לא אוהב אותי. זה אומר רבי נחמן רומן. אומר, כשאין אהבה בין בני אדם, על ידי זה הם הולכי רחיל. אתה אוהב את החבר שלך והרוויח מיליון שקל, ואתה אוהב אותו. תלך עליו למס הכנסה? לא. למה דינוש? כי אתה אוהב אותו. אם אני אוהב את החבר שלי והרוויח מיליון שקל, אני ההפך. אני שמח. אם אתה הולך לרחל עליו, מה הסימן שהראשון? למה ריחלת? למה נחלחת? למה הלשנת? כי אתה לא אוהב אותו. ועל ידי רחילות באים לליצנות, רבי יצחק. כשאדם מרחל, הוא לא מסתפק בלרחל. כל רחילות מגבה איתה ובאה אחריה הליצנות. זאת אומרת, קודם כל הוא לא אוהב אותך, בגלל שהוא לא אוהב אותך, הוא מרחל עליך, בריחולים עליך הוא מלכלך אותך ועליך, ואז שמלכלך אותך ועליך, הוא לא מסתפק בזה, הוא גם צוחק עליך, ומצחקק עליך, וכל דבר טוב שאי פעם תנסה לעשות, הוא יעשה ממך צחוק, הוא יעשה מזה צחוק, למה? הוא לא אוהב אותך. ואז הוא מרחל עליך, ומאז שהוא מרחל והוא מתחיל לרחל, בא גם הצחוק עליך. ועל ידי לצנות, דוברים עם שקר, הם דוברים שקר. מי שצוחק על החבר שלו, מי שמרחל על החבר שלו, בגלל שהוא לא אוהב אותו, הוא כל כך מלכלך אותו ומרחל עליו וצוחק עליו, עד כדי כך שהוא אפילו ממציא עליו שקרים, בגלל שהוא לא אוהב אותו. תבינו לאיזה רמה יהודי הכי קדוש בעולם אפילו, יכול להגיע בגלל שהוא הפסיק לאהוב, או שהוא נפגע ממי שהוא אוהב, או שהוא כבר לא אוהב, או שהוא פשוט לא אוהב. אם הוא היה אוהב, בחיים לא היה מלכלך, בחיים לא היה מתלכלך, בטח לא היה צוחק עליך, ואם הוא היה אוהב ולא מלכלך ולא צוחק, הוא גם לא צריך לשקר.
למה? כי כל מה שיגידו עליך הוא יגיד שאתה טוב, ואתה בסדר, ואתה נשמה טובה, והוא היה רק מתאר אותך, ומנקה אותך, ומגביה אותך, ומרומם אותך, ומשבח אותך, כי מה הוא? אוהב אותך. ושהוא לא אוהב אותך, הוא מגיע לעד כדי של ריחול, וצחוק עליך, והכפשה, עד כדי שקר. זה כבר גרוע מלשון הרע. זה גרוע מלצחוק עליך. זה כבר לשקר על מה שלא עשית, לא היה ולא נברא. הכל מתחיל ממה? שאין אהבה. לכן רבותינו תמיד אמרו, שאין אהבה בין בני אדם, ומי שילמד אורחות צדיקים, שער אהבה. מי שיודע, יש מצווה לאהוב את הקדוש ברוך הוא, ואהבת את השם אלוקיך, בכל לבבך, ובכל נפשך, ובכל מועדיך. אם אני אוהב את הקדוש ברוך הוא, רבי יצחק, רבי דוד היקר שלי, אם אני אוהב את הקדוש ברוך הוא, בכל מקום שהשם שם אותי, בכל מכה שהוא נותן לי, בכל סיטואציה שבה הוא מפיל עליי, לא משנה באיזה מקום, שעה, אתר ואתר, אם הקדוש ברוך הוא, יש לי אהבה אליו, ואני אוהב אותו, תלמדו כלל בחיים. אני לעולם, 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 לא אלכלך את שם השם. למה? כי אני אוהב אותו. כשאדם אין לו אהבה לקדוש ברוך הוא, הוא גם יכול לכפור בו וללכלך אותו וללכלך עליו ולהגיד ולעשות ולצחוק ואין השם ואוי ואבוי לך. אוי ואבוי, כי אתה לא אוהב. זוג שאוהב אחד את השני והוא אוהב אותו אחד את השני, היא אוהבת אותו והוא אותה, שרתה לו את האוטו, גמרה לו את הטמבון, והוא רק יצא ממוסך בגלל שהוא אוהב אותה, אולי יכאב לו, אולי קצת יכעס, אבל הוא אוהב אותה, הוא לא יאשים אותה, הוא לא ירוס לה את החיים, הוא יוותר לה. אבל ברגע שאתה לא אוהב, לא שריטה באוטו, סתם היא עברה עם העגלה, נתנה מכה בדלת, אין שריטה, אין מכה, אין סימן. עצם זה שהיא נתנה מכה והיא לא אחראית, הוא יגמור אותה. למה? כי הוא לא אוהב אותה. כשיש אהבה, יש לשון טובה. כשיש אהבה, יש לשון מגבה. כשיש אהבה, יש לשון משבחת. אבל כשאין אהבה, הלשון הזו רוצחת. וכשהיא רוצחת, היא גם צוחקת, והיא גם מחייכת, והיא לעצה, ואז גם מגיע השקר. ושקר יותר גדול מכל מה שעד עכשיו אמרנו. ועל זה ממשיך רבי נחמן ב', על ידי שנאה, בבעלות. על ידי שנאה בבעלות. אומר רבי נחמן, רגע, איך הגענו עכשיו לשנאה? אומר רבי נחמן, מי שמשקר, הגיע כבר שהוא משקר עליך, סימן שהוא כבר שונא אותך. ואם הוא שונא אותך, הגיע לשנאה כזו, סימן שהמובטח לו על השנאה שיש לו כלפיך, לבוא לבעלות. הוא יבעל יום אחד. ועל ידי שנאה באה השריפה. על זה אני רוצה שנייה לבאר. אומר רבי נחמן, תראה, כולם פה הבינו, כשאין אהבה, לאן מגיעים, ולאן זה מוביל, ולאן זה מוביל, ולאן זה מוביל, ולאן זה הוביל. אבל שתדע, שאתה מתחיל כבר לשקר כי אתה לא אוהב או שונא או כועס או פגוע, ואתה כבר משקר? אז אתה כבר משקר כי אתה כבר הבאת את עצמך למקום של שנאה כלפי הבן אדם. וכשאתה שונא את הבן אדם, דע לך, כל מי ששונא בני אדם, בסוף נבעל. טוב, תסביר לי, מה הקשר בין שונא לנבעל? או, שימו לב הכדור, על ידי שנאה באה בעלות. מה זה בעלה? נכון? נבעל, נכון? מה המילה בהלות? מה האותיות שלה? בלעות. מה זה בלעות? ועל ידי שנאה באה שריפה. שמי ששונא בסוף נשרף. אומר רבי נחמן, אם אתה הבאת את עצמך לשנאה, בסוף נשרף. על מה נשרף הבית? על מה נחרב הבית? על שנאת חינם. על מה שיהיה זוג שמתגרש ואומרים נשרף הבית. הלך, הוא לא נשרף. פשוט לא נשאר ממנו כלום. למה? בגלל שנכנסה בשם, נכנסה השנאה.
זהו, כבר בלב, כבר יש שנאה, כבר אין אהבה, כבר אי אפשר. זהו, נגמר, ושנגמר, נשרף. רבי נחמן משתמש פה בשפה קיצונית, רק מי שלמד רבנו לעומק יודע. שאתה, רבי יצחק אומר, נשרף. מה זה נשרף? תראו, רבי נחמן לא אומר נחרב. רבי נחמן לא כותב נשבר. רבי נחמן לא כותב נפל. רבי נחמן כותב על ידי שנאה באה שריפה. מה זה שריפה? חס ושלום, חס ושלום, נכנס לאיזה מקום שנחרב שם הגג, נפל הבית. אני מרים את השברים, אני יכול למצוא את הפתק הזה? אני יש לי מסמך בתוך הבית, נפל הבית, נשבר. נחרב, התפרק. אני יכול לחפש את הפתק, אני אמצא אותו? למה דוד אהוב שלי? אבל אם הבית נשרף, אני אמצא אותו? אומר רבי נחמן, על ידי שנאה באה בעלות. אתה תיבהל יום אחד. למה תיבהל? למה אתה תיבהל? כי יום אחד משהו יישרף לך. הוא לא יילקח ממך. הוא יישרף כאילו לא היה לך, לא היה לך זכר ממנו. אומר הקדוש ברוך הוא, יש שריד אחד לבית המקדש, ואפילו לא חלק מהבית. הכותל זה היה מחומותיה של ירושלים, מהשרידים ששמרו על בית המקדש. למה אומר השם, אני שרפתי הכל. איפה שיש שנאה, אני לא רוצה זכר. איפה שאנשים שונאים אחד את השני, אני לא רוצה שיהיה שם תזכור למקום הזה. אז למה השארת את הכותל הזה, הקטן הזה, הקיר הזה? למה השארת אותו? הוא אומר, כי הכותל זה המקום השריד, בית המקדש היחיד שהשארתי. למה? כי הוא נבנה מאהבת חינם של יהודים שלא היה להם פרוטה בכיס, ומהפרוטה נתנו פרוטה לחבר. זה אנשים שלא היה להם, אבל עשו אחד לשני. זה אנשים שהכיס להם היה ריק, אבל נתנו את הלב אחד לשני. זה אספו כסף לבנות בית המקדש, מהכסף של העניים השארתי את הכותל, כי זה אנשים שיש להם לב. אנשים רחמנים, שעזרו. לכן אומר רבי נחמן, מי שמגיע למצב של שנאה, ומגיע למצב ששורף אנשים, שורף לאנשים את הלב. אומר, בסוף הוא ישרף, בסוף תראו אותו נשרף. לפעמים אנשים, אתם לא חושבים, דין, אנשים לא חושבים. את עכשיו שורף את מי שמפה שלך. את חושבת שמחר לא ישרפו אותך ואת הילדים שלך? אתה עכשיו מלכלך בן אדם, אתה מה עשית? אתה שרפת אותו, איך אומרים? הוא שרוף אצלי. מה זה הוא שרוף אצלי? הוא לא שרוף. אין עליו קביעה. אין לו דרגה 2, 3, 4, 5. הוא שלם. לא ראיתי אפילו שריטה עליו. מה הוא שרוף? לא, לא. אצלי הוא שרוף. למה? מה זה שרוף? שרוף זה אני לא מכיר בו. שרוף זה הוא לא קיים. שרוף אני לא מאמין בו. שרוף זה הוא לא נחשב אצלי. שרוף הוא מת אצלי. עדיף שלא יתקרב אליי. שרוף. אתה שרפת אנשים. איך עשית את זה? הולכי רכיל, ורכילות, ולצנות, ושקר. מה כתוב? דוברים שקר. אתה מדבר על אנשים רע. שנאת חינם מתחילה מלדבר אחד על השני רע. על מי רע? על מי שלא עשה לך שום דבר רע. אתה פשוט מדבר, אתה שורף. ומי ששורף, יישרף. מי שמחריב, יחרב. זה א' וב' של רבי נחמן, בהתחלה של ערך אהבה. הלאה, איך נשמרים מכל הפגעים הרעים? אנשים נחלחים עליך. איך אתה נשמע מזה? אומר רבי נחמן בגימל, על ידי אהבת השם יתברך נשמר הנפש מכל פגעים רעים. אני עכשיו הייתי ביהוד. לשמחתי, זו עיר שאוהבת תורה, אבל בתושביה, לא ראשיה. הראשת עיר שמה היא, מי שמכיר אותה יודע כמה תורה היא אוהבת, השתבח שמו לעד. ולצערי, במקום שנקרא יהוד וקבור שם, יהודה בן יעקב, מנסים להחריב את תורת יעקב, תורת ישראל, ולמחות את זכר יהודה, מה שלא יכול לקרות, שמה ממחק בעזרת השם. אז בא אליי אחד הנציגים שמארגנים שיעורי תורה, שהוא מנע מבית כנסת להתפרק. יש שם שני בתי כנסיות שרוצים לפרק אותם. תבינו, קבר יהודה בן יעקב היה מתחם מדהים. עשו ממנו מסביבו, השאירו רק את הבקתה, עשו ממנו פארק
לכלבים שבאים לעשות צרכים. גועל נפש, גועל כאב הלב. אז מי שאמר לי, רבנו, למה ככה? אנחנו, מה, למה ככה? אמרתי, תקשיב. אני אתן לכם קצת סודות קבליים בקטע הזה. קצת מהבפנים, מהבפנוכו של התורה. מי נותן לכם לסנוע ולאהוב? מי? הקדוש ברוך הוא. מי נותן בלב שלך אהבה ושנאה? הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, אם אתה אוהב מישהו או לא אוהב מישהו, זה בעקבות המעשים והמעשים, בעקבות זה עומק, אבל הכל מת השם. הכל מת השם. עכשיו יש לי שאלה ככה. הקדוש ברוך הוא רוצה תורה או לא, רבי יצחק? רק תורה הוא רוצה. רק את התורה שאני אוהב. רק אותה תקיימו ותלמדו ותלמדו. תחגגו עם התורה שלי. בלי התורה, אין שמחה, אלא שמחת תורה. יש איזה חג שנקרא שמחת? לא. יש חג שנקרא שמחת תורה. כי אין שמחה יותר מהתורה. אנשים לא מבינים את זה, אבל לא משנה. מי שפה מבין. אז שאל אותי אחד הנציגים שהביא אותי לפני כמה שנים, היה גם בשיעור עכשיו, אמר לי, רבנו, למה ככה? אמרתי לו, אבא, תראה מה זה, אבא, איך מגלה שהבן שלי הזה אוהב אותי יותר מכולם? איך הוא יודע? ספר לכם. הגמרא אומרת שיום אחד תשמע לי דורו שלי. תשמע דין. יום אחד מגיע אבא הביתה. האמא כנראה השאירה את הדלת פתוחה, והוא בא הביתה, איש מבוגר, זקן, איש צדיק היה, אוהב חסדים. אבל יהודי פשוט כזה. רבי דוד, מה הוא שומע? רומן, מה הוא שומע? את האמא אומרת לבת, טיפשה שכמוך. כנראה שלא חינכתי אותך נכון, מטומטמת. אז היא אומרת לאמא, אבל מה, למה את ככה אומרת לי? היא אומרת לה, מה את חושבת? שאת היחידה שבוגדת בבעלך? את היחידה שעושה מעשים כאלה? כל החיים אמרתי לך, תהני, תחיי, אבל בשקט. אני ואבא שלך נשואים 35 שנה. הוא אפילו לא חשד בי פעם אחת. ואני רוצה להגיד לך, אתם שתהיו בריאים, אתם 9 ילדים. אני אומרת לך, רק אחד שלו. כל היתר לא. את מאלה שאת לא שלו. הוא החושד? לא. הוא חושש? לא. הוא יש לו ספק? לא. אז אולי גם את, די, תהני, תבלי. אבל שקט. אל תעשי רעש. בחוכמה. כמו אמא. מי שומע את זה? הבעל, האבא. אימאלה. אתה חי 35 שנה עם אימאלה ואבאלה. אתה חי 35 שנה עם האימא של האימא שלו. אני עוצר את עצמי. ואם אני אדע, וייבדה לי רבי יצחק. את בבעיה חמורה. והוא מסכן, לא יודע ולא ידע, ופתאום התוודה לו. עכשיו הבן אדם הזה, כבר בן אדם שיהיה בריא בן 60. מה יעשה? 35 שנה היא מספרת לו, I love you baby. I need you darling. אני אכתוב, הוא גם, אני אכתוב לך את הירח. זאתי עושה לו כוכבים. השתבח שמולד, הוא בטוח, אני... אשת חיל, מי ימצא? השם ייקר אותה. מה עושים? עכשיו, זה לא כמוני כמוך אנחנו צוחקים פה. תחשבו שזה קורה חס ושלום למישהו. הלב, אימא לד. אתה חי עם אותה בחורה, 30, מחבק אותה. אני לא יכול בלעדייך. אני שם לה אייל גולן ואני קורא לך, אל תלכי. מה עכשיו? לא הייתה שרית חדד בתקופתו. לא היה עכשיו לשים איזה יוטיוב, איזה שיר. מה אני עושה?
היה צדיק בדור, קוראים אותו רבי בן אה. מיד הלך לרבי בן אה, זה היה הרב שלו. בא אליו חיוור. אמר לו, רבנו, רבנו, תעזור לי. אני בן 60, אני לא ילד. אני עובד כמו חמור, אני עובד קשה. היום חרב עליי עולמי. אמר לו, מה צדיק שלי, מה קרה? אמר לו, רבנו, אשתי. הוא אומר, שתחיה. איזה שתחיה, רבנו. איזה שתחיה. אמר לו, מה צדיק שלי? אומר לו, אשתי, האישה של החיים שלי, 9 ילדים ביחד. אמר לו, אתה נראה לא טוב, דבר. אמר לו, הגעתי הביתה ושמעתי מה ששמעתי. רבי בן אה תפס את הראש. אמר לו, ככה אמרה, ככה אמרה הרב, 9 ילדים, רק אחד אולי שלו. אמר לו, בסדר, אל תתק, יהיה בסדר. אמר לו, הרב, מה אני עושה? אומר, תחזור הביתה, זה נמצא לך פתרון, רק מה תחזיק מעמד? אל תעשה שום דבר, תן לי לחשוב. אני אגיד לך איך לעשות נכון, הכל נכון, כדי שאתה יודע, לא רצה לבייש אותה, לא רצה להוציא שם רע. רגע, לפני שהוא יוצא, הוא אומר לו, רבנו, לא טוב לי בלב. לא טוב לי. אמר לו, תשמור על עצמך. ממנו תוצאות חיים. הלב הזה, אם הוא ייפגע, אתה גמור. אמר לו, רבנו, אולי נרשום צבא, ירושה, משהו לילדים, אני עובד קשה כל החיים, כל מה שאספתי, מה אני אתן לממזרים האלה? לא שלי. מה, אני גידלתי ילדים שלא שלי, רבנו. אמר לו, אני מבין אותך, נכתוב צבא, ירושה, שב. אמר לו, כן, הרב, אבל למי אני מוריש? אמר לו, כמה ילדים היא אמרה שיש לך? היא אמרה לפחות אחד. אמר להם, בעיה צדיק. תרשום מה אני אומר לך. תרשום. ישבו כמה שעות, רשמו צוואה וירושה. יצא, אמר, הירושה שלך אצלי, אני נותן אותה עוד לכמה אנשים, שאם אני אפטר לפניך, אני אעביר אותה לאחרים. שמה אתה תיפטר, שיהיה עדות נאמנה, שזה הצוואה וירושה שאתה חתמת בפניי. הלך הביתה, נכנס לישון, בבוקר לא קם. מהעצר שהיה לו, רבי דוד אומר את הגמרא, עצר גומר את כל הכוחות, כולם. כך אומר רבי נחמן. אתה יכול להיות אדם חזק, כפר עליך, שור. שור. מרים משקולות, מרים את החבר שלידך, מרים אותו. נכנס לצער, אין לך כוח להרים את עצמך. אדם בצער הוא האדם הכי חלש. אדם שבצער הוא כמו אדם שיקור. אדם שיקור מתנדנה, אתה בא עושה לו פור נופל. בוא תרבי עם אדם שיקור, זה לא פר. ובקושי זה, זה עד שהוא אומר לך, שומע, סטלן. עכשיו הוא כולו גורילה, שתבח שמולד כל קובייה, בן פורד יוסף קובייה של אלית. אדם בצער כמו אדם שיקור, חלש, נופל. היי, שיבה של האבא. יושבים הילדים, מתחילים להתווכח, מי מקבל מה, מי לוקח, ממזרים! ממזרים, מה זה ממזרים? מם, מם, זין רש. מומזר! לא חלק מאיתנו. התווכחו, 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 עומד רבי בן אה, דורש דרשה. אומר להם, רבותיי, אבא היה אצלי לפני כמה ימים. הוא לא הרגיש טוב, הוא הרגיש לא טוב, הוא הרגיש לא טוב. שתדעו שאבא שלכם היה צדיק, אבא שלכם היה קודש קודש, אם אבא שלכם היה כולו לב, מרוב שהיה לו לב כזה טוב, הלב שלו לא החזיק מעמד, שהוא הבין שמשהו רע, לא רמז. אני רוצה להגיד לכם שהיה אצלי אבא שלכם הצדיק, וכתב אצלי ירושה, עשה צבא. רבנו, איפה הצבא? אומר, אצלי בכיס, אצלי בכיס הצבא. רבנו, שלא לגעת, לא לגעת, לא לגעת, הבאתי עדים, יש לי עדים, הכל מסודר, תדע, אל תדאגו, מבחינה תורנית, אל תדאגו. רבנו, מה רשום בצבא?
תשבו שבעה, תסיימו עם ה-30, תעלו למצבה של אבא, ב-30, נחליט איך מתחלקים. מה זאת אומרת, הרב, מי מתחלק, איך מתחלק, מה, רבנו, מה אני בוא, הייתי קרוב לאבא, ואבא ל... ואימא ל... אמרתי, תתנהגו יפה, תתנהגו יפה, אתם לא יודעים מה כתוב פה, כדאי לכם, כדאי לכם צדיקים, כתגע. כולם התנהגו יפה, הגיע 30, על הבוקר, לפני תפילין, לפני שחרית, לפני תפילה, הגיעו לרב, לרבי בן ה... בן אדם בא להתחיל תפילה. רבנו, מה בצבא? ניכנס למשרד, נסביך לצבא, לא, לא, רבנו, רבנו, אנחנו כבר 30 יום לא יושבים, רבנו, למי נשאר כמה? קווה שאבא לא טעה, כאילו, אתה יודע, אני הייתי כבר עולם, זה רבנו. אני גם לא קיבלתי כל כך הרבה, מה, יש לי שתי בתים בתל אביב, זה רבנו. נכנס איתם למשרד, אמר להם, שבו, אתם 8, איפה עוד אחד? אז איזה אחות, איזה אחות, היא צריכה להגיע כל רגע, נחכה לה, חיכו, נכנסה. אמר להם, תקשיבו, זאת הצבעה של אבא. אני פלוני אלמוני, בן פלונית אלמונית, מוריש את הצבעה שלי לבן אחד, או לבת אחת. כן. למי? ואני רוצה לומר לכם, כשנפגשתי עם רבי בן העם, שהוא זה שחתום על הצוואה שלי איתי יחד, והוא עדי הכשר ועוד עדים שהיו איתנו בחדר. רוצה לומר לכם, לאחר שהגעתי להחלטה שאם אני חלק את העון שלי לתשעה, לא יהיה שווה לכם. עדיף לחלק רק לאחד. והאחד הזה הוא יקבל את הצוואה בתנאי שרבי בן העם יקבע מי הוא. ועל פי מה יקבע מי הוא? על פי מי שיכה את קריביר, את קברי ביום ה-30 שלי וינפץ בחוזקה את מצבתי עד שירצה להוציא גופתי. ומי שיוציא גופתי מקברי, זו צוואתי לו. נו רבנו, מה הבעיה? מה למה אין בעיה? הנה, אתם רואים? רואים? רואים פה בצד? יש נבוטה? יש ברזל? יש מקל, יש לום, יש פטיש 5 קילו, הבאתי לכם מכל הכלים. כל אחד ייקח מה שהוא רוצה, הולכים לקבר של אבא. האם רבו על הפטיש, אני רוצה לך חזק, אני... תשעה. רצו לקבר! באים לקבר, דינוש! הוא אומר, עצרו, עצרו! מה יש לכם? עוד לא התחלנו, עיקון אכן צא. תעמדו מסביב, מי שיוציא את הגופה, אתם יודעים מה הנוהל. כן. 3, 2, 1, תקוף! רבי בן העם עומד עם שני עדים ורואה איך כולם שוברים את הקבר. פרקים את המצבה. שברו אותה, הוציאו את החולות. הגיעו כמעט למצב שכבר הגופה ראתה אור יום. צעק להם רבי בן העם, די! אמרו לו ידים רבנו, למה, מי זה? אמר, מה זה מי זה? פשוט לי מי זה. מי זה אחד רבנו? זה עם הפטיש? זה עם הלום? זה שכמעט הוציא? אמר לו, זה שיושב בפינה ובוכה איך עושים את זה לאבא. זה הילד שלו על הממזר. אתם רואים את הילד הזה שם, הקטן הזה המתוק? זה לא קטן ומתוק, זה כבר ילד גדול. ראיתם איך הוא בוכה? הוא היחיד שלא הכה את אבא. מי שלא מכה את אבא הוא לא ממזר. זה אבא שלו. אדם שאוהב לא מכה את מי שאוהב. לא בחייו ולא במותו. קיבל את כל הירושה. מי? מי כותב את זה? רבי נחמן אומר, על ידי אהבת השם יתברך, נשמר הנפש מכל פגעים רעים. כשאדם אוהב את השם יתברך, הוא מוכן להילחם עליו. הוא מוכן למות למענו, הוא לא יעולם לא יפגע בו, והשם ישמור עליו מכל הפגעים הרעים. זה מה שאמרתי עכשיו ביהוד. אמרתי, הקדוש ברוך הוא שם לנו פה בעולם שונאים, שם לנו בעולם מהכוח השני של הסטרא אחרא של השטן נגד הקדושה, קדושה מול טהרה, מכבי מול הפועל, ביתר מול סכנין, כל האחד מול אחד שהוא שם, זה כדי לראות באיזה צד אתה. כי אין זכות יותר גדולה בעולם ממי שנלחם על מלחמת השם
ממי שנלחם על להשאיר את השם קדוש וטהור, ממי שנלחם על היהדות שלו. מה כל המטרה של יהודי בעולם? זה לקדש שם שמיים ברבים, זה להבדיל מיהודי לגוי, שיבדילנו מן הטועים, להבדיל בין קודש לחול, בין ישראל העמים, בין יום השביעי לששת ימי המעשה, מברכים על זה, ברוך המבדיל בין קודש לחול. איך אני אדע שאתה שלי? שאתה כל היום יושב, לומד, אשריך, שאתה מקיים, אשריך. איך אני אדע שאתה מת עליי? שאתה מוכן למות למעני? שאתה מוכן להילחם על התורה בעיר שלך? שאתה מוכן להילחם על התורה כל שבוע להזמין שיעור תורה מהכסף שלך? מלהשקיע מהדם שלך, שאנשים פה אליהם דם יותר טהור ויותר נקי. אומר הקדוש ברוך הוא, על ידי אהבת השם יתברך, נשמר הנפש מכל פגעים רעים. אתה שומר על השם, אתה מגן על השם, אתה מגבה את השם, אתה מקדש שם שמיים, אני אשמור עליך מכל פגע רע. לא משנה מה יקרה. אני השמירה שלך, אומר השם. אף אחד לא יכול עליך. כי אתה שם אותי מעל כולם. לכן אומר רבי נחמן מהמשך, כשתשוב בתחילה על אבונותיך, תוכל לבוא לאהבת השם יתברך. איך מגיעים לאהבת השם, דוד? אומר רבי נחמן, כשתשוב בתחילה על אבונותיך. מה זה כשתשוב בתחילה על אבונותיך? מה זה אומר? מה זה תשוב בתחילה על אבונותיך? מה, לשוב לחתוק כמו בהתחלה? ברור שלא. מה זה כשתשוב בתחילה על אבונותיך? אומר רבי נחמן, כשאתה שב לקדוש ברוך הוא, כמו שהתחלת את האבונות. איך התחלת אותם? איזה כיף היה, איזה ריגושים, איזה שטויות עשית, אה? נתת כספים, מכרת סמים, הרסת ילדות, פצעת נפשות. היה לך חשק לעשות את זה? היית בטוח שאתה, עושה, מותר לך הכל? הרגשת, הכל מותר לי, אני בעל המאה, בעל הדעה, אני בעל הממון, בעל השיגעון? אומר הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה להגיע לאהבת השם? קודם כל תשוב, כשתשוב בתחילה על עוונותיך, תתקן במקומות שאתה פגמת, תתקן אנשים במה שאתה פצעת ועשית לא נכון וטעית. כשאתה תעשה תשובת המשקל, אומר השם יתברך, תוכל לשוב אליי ותוכל לזכות לאהבה שלי. למה? הבן פגע באבא. אבא אוהב אותו. אבל מהיום הוא אומר, כל מי שיפגע באבא, במיוחד במקומות שאני פגעתי באבא, אני אגמור אותו, תיזהרו. אני יודע כמה אני פצעתי את אבא. אני יודע כמה החפתי לאבא. אני יודע כמה אבא בחר בגללי בתוריות שלי. אם אתם תעשו מול אבא את זה, ואבא יפקע בגללכם, אני אגמור אתכם. שלא תעזו. אומר השם יתברך, היה שווה לי, שאתה פגעת בי, אחד, כדי להגן על מאות 20 שולחים לפגוע בפגיעה שלך. כי על האחד כמוך שפגע בי ובכיתי, אתה עכשיו הולך להציל 20 שיפגעו בי, היה שווה לי שפגעת בי. אתה עכשיו שלי. גאונות זה התורה הזו. מה, מחרת סמים פעם? שמעת אומרים עליך, מחשימו, הרס משפחות. עזבת את המחירה של הסמים? אתה יותר לא מוכר סמים, ברוך השם. אתה עכשיו אומר לאנשים שמוכרים סמים, תיזהרו לפני שאצלכם, וואי וואי, וזה וזה. אתה עוצר אנשים, אתה אונס אותם להפסיק לעשות שטויות. בחור נוגע באישה בנידה, הולך עם אישה נשואה, אתה פעם נפלת בזה? ראית איזה מכה קיבלת? ציירת את השם יתברך, השם צייר אותך בחזרה? אתה עכשיו אומר לעצמך, זהו, אני הולך עכשיו לתקן את כל הגברים, שאני שומע מישהו, או אישה הולכת עם גבר נשוי, או אישה, גבר הולכת עם אישה נשואה, אני עכשיו חי בשביל זה. מהשם בך, למה אתה חי עם זה? כי אתה התחלת לאהוב אותי. כי אתה, כשתשוב בתחילה על אבונותיך, אתה עכשיו חוזר אחורה לתקן את מה שהתחלת בהתלהבות. אתה עכשיו מתלהב לתקן את כל ההתחלה שלך, ובזה בעצם מה אתה עושה? אתה גורם לי לאהוב אותך, ואני אותך, אתה אותי. שזו אהבה. לא, מי שלא, לא, לא, לא חיים שלי. שאלה יפה שאלת אותי. שאלה יפה שטוב ששאלת אותי. לא מי שלא אוהב הוא בהכרח שונא. אבל בחיים אנחנו, הנפש שלנו קיצונית. אתה מבין? אנחנו בנפש, בנויים, אין באמצע. אנחנו בנויים ככה. אדם שהוא באמצע הוא אדם מאוד מסוכן לעצמו. אסור ללכת קיצוני, אבל אדם באמצע הוא אדם הוא אנטיפט. הוא כזה, אתה יודע, לא בשר, לא חלב. אני אתה יודע, הוא כל החיים פרווה כזה. צמחוני. אבל אנחנו בנפש שלנו, העם היהודי, אנחנו בנויים מאוקטבות, או
גבוה או נמוך? תראה, אני אגיד לך משהו קצת מהעומקים. תראה איך נפש האדם בנויה, היסודות, הגוף, הכל. אנחנו או מקבלים או נותנים. או לוקחים או מביאים. או יוצאים או נכנסים. תראה, באנו לעולם, יצאנו. אחר כך לקבר הלכנו, נכנסנו. נכנסים לאיזה מקום, יוצאים ממנו. מתחילים משהו, סיימים אותו. אתה מבין? אפילו אישה וגבר, היא יש לה יסוד מקבל, גבר יש לו יסוד נותן. כן? כל דבר בחיים. אנחנו אוכלים, ואז יוצא. בדיוק. כל דבר זה בחיים, זה הכל נתת ונסעת באמונה. הכל עשית, נתת, החזרת, קיבלת, לקחת, החזרת, אה? כל החיים זה ככה. ימין, שמאל. הכל זה נגד זה. כל החיים. לכן גם, תראה, אורחות צדיקים, מתחיל גאווה, אחרי זה מה מיד בא? ענבה. אחר כך, אתה תראה ככה, אתה תראה את השנאה, אהבה, אכזריות, רחמים. אתה תמיד תראה, זה כנגד זה. עכשיו, בדרך כלל, שאתה לא אוהב, אז אתה לא אוהב, אבל רוב הסימן שאתה איזה, אם אתה לא אוהב, אז אתה כבר גבולי על שונא. ואם אתה לא שונא, אז סימן שאתה גבולי שאתה אוהב. כאילו, נדיר שתשמע על בן אדם, אין לי איתו כלום, לא יודע, מי שיהיה בריא. זה הוא יגיד לך, מה, אני מת עליו, אין עליו, הוא יגיד לך, תזהר ממנו, זה זבל. כאילו, לא, זה אין באמצע, זה נפש האדם בנויה ככה. אנחנו מאוד בנויים, חציו, חציו. אנחנו תמיד בנויים, 50, 50, אתה מבין? ואנחנו אף לא באמצע, אפילו שיש בחירות, רוצים שיהיה 61, 59, 60, 60 לא אוכל. כאילו זה או שמאל או ימין, אתה מבין? אחרת... או, עצם זה שאתה אומר אני פחות מתחבר, פחות אוהב, אתה רואה? כבר אתה גורם להבין שוואלה הוא לא משהו, הבנת? הבנת מה הכוונה? עצם זה שאתה עכשיו אני אומר לך, תגיד לי, מה עם יצחק? אתה אומר לי, יצחק את האמת, לא מתחבר לי יצחק. יש פה יצחק? במקרה. במקרה? רוח הקודש, סתם. לא, כפרה עליך, לא. יצחק אתה צדיק, כפרה עליך. הלאה. אתה מבין, כאילו, עצם זה שאתה אומר לא מתחבר ליצחק, בסדר, לא מתחבר לאברהם. בסדר? לא מתחבר לאברהם. די, אני עוד אלך מפה, אני עוד ארחף הביתה, די. אז עצם זה שאתה אומר אני לא מתחבר לאברהם, זה כבר מראה איזשהו, אני לא מסמפת אותו כל כך. בסדר, כאילו, הבנת? צור, איזה צדיק אתה. לא, ליצחק הוא מתחבר. אם הוא ישמע, והוא ידע שלא התחברת אליו, אתה בבעיה חמורה. הלאה. מי שמתפלל על ישראל במסירות נפש, במסירת נפש, הכל לא אוהבין אותו. או, מה הבנת מפה? אם תתפלל על כל ישראל, כולם יאהבו אותך? זה מה שהבנת? על פי הפשט, הנה אני קורא לכם את לשון רבי נחמן. מי שמתפלל על ישראל במסירת נפש, הכל לא אבין אותו. מי יודע, אני עכשיו בשיעור אמרתי פה על מישהו משהו, וואו, כי אני חייב, בתור אדם שעומד מול מצלמות, אם אני, הרי מה המטרה שלה, איך מוצאים דבש? מהעוקץ. דבש מאיפה בא? מהתמה יוצא טהור. אני לא רוצה להגיד לכם שם של מזמר מסוים, שאני לפני הרבה שנים, דיברתי, היום הבנתי שהוא הפסיק לשיר, והוא אפילו מניח תפילין, והוא איפשהו בתהליך חזרה בתשובה. מישהו בא ואמר לי, דע לך, הוא מאלה, שאלה שתקפו אותו זה פגע בו. אבל זה לא פגע בו. פשוט, הוא היה במצב שעשה כל כך מר לאנשים, שאתה דיברת במרות נגדו, דיברת חזק עליו, והוא כנראה, ברוך השם שיש לו איזה נשמה או נפש יהודית, והוא נפגע מזה, אז הוא לקח את זה צעד אחורה והוציא מזה דבש. בדרך כלל שאתה פוגע במישהו לא בשביל לפגוע בו, אלא בשביל שהוא יפסיק הוא לפגוע, אם הוא אדם בעל ענווה ובעל שכל, הוא יפסיק לעקוץ, הוא יתחיל להוציא דבש. כי מכל עוקץ יוצא דבש, ממר יוצא מתוק. השאלה אם אותו אחד הבין שזה באת להמתיק לו במרות שלך, שאדם שם פלפל או מלח, זה לא כדי להיות מלוח מדי או להיות חריף מדי. זה כדי לתבלן לך את הארוחה, שיהיה לך טעים בחך. שאדם שם כפי דבש או סילן באיזה אוכל, זה לא כדי שתמות מהמתוק, זה כדי שיהיה לך מתוק.
זאת אומרת, יש לפעמים אנשים שאני מדבר נגדם, כן? על המעשים שלהם, על הפעולות שלהם, שהם לרעת כולנו. ואולי מאיפה אתה יודע? מי פה יודע אולי אחרי הרגב, אני, ביני לבין השם, אני מתפלל עליו שהוא יחזור בתשובה. השאלה אם אני צריך להראות שאני מתפלל על כולם שאני חוזר, לא, לא, לא. למה? יש דבר פסול בעם ישראל שרבי נחמן קורא להם רבני דשקר דסיטרה אחרה. איזה רבנים אלה? שהוא אומר לך על הרשע מול כל העולם שהוא צדיק. זה אסור. אומר לך על ראש עיר שרוצה לטמא את העיר, להפוך אותה לחילונית בחלל שבת, הוא אומר לך עם פאות. זה צדיק, זה צדיק, אומר לך, זה צדיק, זה קדוש, זה צדיק, צדיק, צדיק. אז עכשיו אחד שיושב בבית אומר, תראה רונן שאולוב, מפרק אותו, גומר אותו בשיעורים, גורם לתושבים לא לתמוך בו, לא להעלל אותו, לא לבחור בו, כדי להפיל אותו, כדי שהוא לא יגמור אותנו. עכשיו מה אומרים? אבל בסדר, עד היום הקשבנו לרונן, רונן צודק. עכשיו בא איזה רב, לא פחות מרונן, אולי אפילו יותר מרונן, ואומר עליו צדיק, אולי באמת צדיק. מה עשה הרב הזה? הפך את התמי לטהור, ואת הטהור לטמא. לא! צריך להפוך את הטמא לטהור. איך? בזה שאתה אומר לו שהוא טמא. בזה שאתה מזהיר אנשים מהטומאה שלו, ושהוא ייפול ויבין שהוא טמא והוא טועה, אולי הוא יהפוך להיות טהור. אבל אם אתה אומר לטמא שהוא טהור, הוא יישאר בטומאה שלו, וכולם יטמאו סביבו. זה אומר רבי נחמן. כן, זה נכון, אבל אתה מבין, יכול להיות בן אדם שאתה מדבר, יכול להיות שבן אדם שמדבר חזק, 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 יוצא מהשיעור, אומר זה שדיברתי לו ויחזור בתשובה. אתה מבין? עכשיו, אז רבי נחמן אומר, מי שמתפלל על ישראל במסירת נפש, הכל לא אוהבין אותו. זה קצת מנגד, עכשיו אני אבהר לך את זה, זה מהלך יפה. זה קצת מנגד את התורה, שתדעו. קצת מה שיש פה זה, מי שלא יודע ללמוד רבי נחמן, יכול להתבלבל. שתדעו את זה. הרב שלי תמיד אמר לי, אחד מתוך 100 אולי יודע ללמוד רבנו. אולי. עכשיו תראה, הגמרא אומרת, אם כולנו אוהבים אותו, לא טובו. אם כולם שונאים אותו, לא טובו. ואם חצי, חציו, חציו, ודאי טובו. מאיפה אני יודע? שופט במשחק כדורגל. יש מצב ששתי הקבוצות יאהבו אותו? שופט בבית משפט. התובע והנתבע, יש מצב ששניהם יאהבו אותו? רבי דוד, יש? עכשיו אחד בא לעשות בוררות בין שני אנשים, יש מצב שיצא בסדר עם כולם? לא. אומר הקדוש ברוך הוא, גם אצלי לא כולם אוהבים אותי. חצי חצי. אם אני הקדוש ברוך הוא, שאתם חייבים לאהוב אותי, חצי חצי, בני אדם מה הם? ופה אתה רואה שמי שמתפלל ישראל במסירת נפש, הכל אוהבים אותו. שמה פירוש רבי נחמן. מי שמתפלל על ישראל במסירת נפש, מה זה על ישראל? מתפלל שישראל יישארו בגדר יהודים. מתפלל שישראל יחזרו בתשובה. מי שמתפלל על ישראל, מוסר נפש על ישראל. מי זה מוסר נפש? נחשון בן עמינדב, ולא מסרה נפש, כמסירת הנפש, אשר מסרה הנפש של נחשון בן עמינדב. לא היה מי שמסר נפשו אליי יותר ממנו. הים סוער. הגלים מגיעים לחוף. עם ישראל עומד מול הים. המצרים מכל מקום, פרו וסוסיו ועגלותיו ודוער. ואין לאן ללכת. המקום היחיד שיש זה שיזרקו אותנו למים ונגרם, נגמר, נגמר עלינו, אנחנו גמורים. אחד אמר, אני זורק את עצמי למים. מים זו תורה? מים זה מסירות נפש? הגיעו מים עד? נפש. איפה זה הנפש? פה או אף? אף? למה אף ולא פה? תענה לי אתה. נכון, אבל מה מהפה? אפשר עדיין לסגור את הפה, נכון? אפשר רוצה עדיין מאף. אבל למה דווקא אף? מי תן לי פה תשובה מתוקה על זה? הגיעו מים, עד נפש, זהו, אבא, אם אתה עכשיו לא עושה, אני לא יוצא מכאן. הוא יכל לצאת שהגיעו המים, להגיד, טוב, ניסיתי אבא. ניסיתי, קפצתי, לא פתחת, לא עשת נס. אני יוצא, לא אבא, אני לא יוצא. למרות שהגיעו המים, עד נפש, מה זה נפש? אבא, אני יודע שאני עוד שנייה כבר מאבד הנפש שלי. הנפש שלי באה דרך הנשימה שלי. הנשמה מפסיקה שאין נשימה.
הנשימה מפסיקה שכבר אין נשמה. עוד שנייה יוצאת לי הנשימה, הנשמה מהנשימה. ואני מוכן למות על ישראל. אני מוכן שתהרוג אותי, אבל תפתח להם דמיים. אמר השם, עד כדי כך אתה מוכן למען ישראל? בבקשה. פתח. אומר, מי שמתפלל על ישראל במסירת נפש, מי שבאמת מוסר נפש על ישראל, זאת אומרת, מוכן למות למען התורה, מוכן למות למען עם ישראל, מוכן לעשות הכל, הכל אוהבין אותו. מי זה הכל אוהבין אותו? מי זה הכל? מי זה הכל אוהבים אותו? לא כולם אוהבים אותו! לא כולם אוהבים אותו, הכל אוהבים אותו. מי זה הכל אוהבים אותו? אומר הקדוש ברוך הוא, מלאכי שרת ומלאכי שמיים אוהבים אותו. בארץ אולי לא מעריכים אותו. לא הבנתי, משה רבנו, כולם אהבו אותו צדיק? איך קוראים לך? אביהו. משה רבנו, כמה אהבו אותו? אם בכלל. הוא לא התפלל על ישראל, לא הבנתי. הרב פינטו צועק ללמוד ספר דברים בלי הפסקה. ספר דברים, כל ספר דברים, משה רבנו קורא את העם, מוכיח את העם, ומצד שני בא מתפלל עליהם. כולם אוהבים אותו? מה פתאום? רק מחכים שכבר ימות. די, רד, עזוב אותנו. אומר רבי נחמן, מי שתפלל על ישראל במסירת נפש, הכל אוהבים אותו. מי זה הכל? העולם הזה זה הכל? בעולם הזה יש הכל? בעולם הזה יש צדק? שמיים, הכל אוהבים אותו. אתה מוסר נפש? אתה מארגן שיעור תורה? אתה הולך עוזר לתלמיד חכם? אתה הולך תומך במישהו? אתה הולך מזמין מישהו שיצעק את האמת ולא יפחד? אחד שמוסר נפש כמוך, הוא בקולו, אתה בממונך, הוא ב, לא יודע, בשעות, אתה בפיזי, לא יודע במה. אתה מוסר נפש? דע לך, הכל אוהבים אותך. בשמיים אוהבים אותך. לכן אומר רבי נחמן, באות, וב, אומר, על ידי אהבה באה התחזקות. אהבה מביאה התחזקות. אתם רוצים להגיע לדרגה, אשדוד היקרים שלי, של אהבה, של אהבה לאהוב אחד את השני. הדבר היחיד שיגור יכול לגרום לדוד, לאהוב את יצחק, ויצחק את רומן, ורומן את איגור, ואיגור את דין, ודין את פלוני, ופלוני את אלמוני, זה שאתה מתחזק. תזכרו את זה. אתה שואל אותי, אתה אומר לי, רבי יצחק שולח לי הודעה, רבי רונן, אם זה עוד לא מאוחר להזמין את השיעור על אהבת חינם, אמרתי לו, בשבילך זה אף על מאוחר, גם דקה לפני, השם היה שם בפי לעשות את השיעור, מה שאתה רוצה. כי אהבת חינם, אתה יודע איך בא? על ידי התחזקות. בחור שבא לשיעור טוב רב פה, ויש לו עכשיו מישהו שונא, שהוא שונא אותו הביתה, שהוא שונא אותו, אחרי השיעור הזה הוא יאהב אותו יותר, ישנא אותו פחות, או ישנא אותו יותר, או יאהב אותו טיפה יותר, מה אתם חושבים אחרי השיעור הזה? ישנא אותו פחות, יאהב אותו יותר, ישתדל לי, נכון? מה קרה? אחרי השיעור הזה, אם יש לכם אהבת השם יותר או פחות? לא, מה קרה? מה באתם לכאן? להרים משקולות. איזה משקולות? לנפש ולנשמה. התחזקנו. יש לנו פתאום. איך? אומר רבי נחמן, על ידי האהבה, באה התחזקות. תתחזק, תבוא. איזה אהבה? על ידי אהבת השם. על ידי שאתה בא לשיעור תורה, מה צדיק שלי? כן. תראה, כתוב מסנך השם, אסנה. מי שאתה רואה אותו שונא השם יתברך צדיק שלי, מי שאתה רואה אותו עושה מעשים שעל פי מעשיו יש לו שנאה כלפי השם, דע לך, יש מצווה לשנוא אותו, אבל לשנוא את מעשיו, לא אותו. בסדר? צריך חילוק גדול לדעת. אמרה ברוריה, אמרה ברוריה, ואמרו עוד צדיקות רבות, והיא ככה לימדה, והיא לימדה את בעלה. מי היה בעלה? רבי מאיר? בעל הנס. אמרה לו, אתה צועק להם, תמותו יחותים. לא כך אומרים, אלא תמות להם החטאים. אל תאחל להם למות, תאחל להם שהחטאים שלהם ימותו. כי הקדוש ברוך הוא לא חפץ במות הרשע, אלא בשובו ויחיה. שיחזור בו מהחטאים שלו. יש פה אנשים כמוני, כמוהם. עשינו הרבה שטויות בחיים. חטאנו ופשענו המון בחיים. אם היו מתפללים עלינו הפושעים והחוטאים למות, היינו היום מתים ולא יושבים כאן בשיעור תורה.
אבל הקדוש ברוך הוא לא רוצה שנמות, הוא רוצה שימותו החטאים שלנו. איך ממיתים את החטאים של החבר? הוכח לחכם ויואבקה. אלא תוכיח את החבר שלך, תביא אותו לשיעור תורה שהוא ישמע כמה הוא לא בסדר, תביא אותו לרב שיגיד לו שהוא לא בסדר במה שהוא עושה, ואם הוא ימשיך לעשות הוא יקבל עונש, אל תביא אותו לרב שאומר לו, תביא 5,000 שקל נעשה לך תיקון, יא מוסכניק, יא פנצ'ר מאחר, יא פנצ'ר פנצ'ר, יא מפונצ'ר, תיקון, השם יתקן לך את המוח. לכן ההמשך, ובזה נסיים, כשתחזק את האדם בעבודת השם יתברך, הוא יאהב אותך. דוד, תזכור אהוב שלי. אתה רוצה שמישהו פה יאהב אותך? אבל באמת יאהב אותך? תחזק אותו. תזכור, הוא לא ישכח לך אף פעם שאתה חיזקת אותו. הוא לא ישכח לך אף פעם שאתה הבאת אותו לשיעור תורה. הוא לא ישכח לך אף פעם שבזכותך פה, בזכות רבי דוד, בזכות איגור, מתקיים פה שיעור תורה כל שבועיים, שלוש באשדוד. הם לא ישכחו לך שבשיעור הזה הם התחזקו, והם לא ישכחו לך שבזכותך הם רק התעלו, ויותר התקרבו להשם. הם לא ישכחו לך. למה אגיד לך, דוד, אתה יודע מה קרה לך מהשיעור ששלחת לי את הקציר? יודע מה קרה לך, מה קרה לי מהשיעור שהזמנת אותי לבוא? יודע מה קרה מהשיעור שאתה הזמנת את הרב רונן? יודע מה קרה? התחזקתי, השתניתי. זה שלך, אני אוהב אותך. דע לך, אומר המדרש, מי שמשנה לאדם חיים, נשמה חדשה ברא בו, את אשר תאהב, את מי ששינה אותו, משנה אותיות נשמה. אתה משנה אותו? אתה משנה לו את הנשמה שלו. בגלל שאתה משנה את הנשמה שלו, כאילו בראת אותו מחדש. והרי בראת אתה אותו, ומי שבראת אותו, ודאי שהוא יאהב אותך. רבי יצחק, אתה מבין את זה? אתה גרמת למישהו פה להשתנות, שינית לו את הנשמה, תיקנת לו את הנפש, ריפית אותו, ריפית אותו. מרוב שריפית אותו וחידשת אותו ותיארת אותו וניקית אותו וקילחת אותו, קילחת לו את הנשמה. אתה הבאת אותו למצב שמלוכלך הוא טהור, מתאמה הוא טהור, ממי איכס הוא מריח טוב. זה שלך. אחד כזה יאהב אותך. אתה רוצה לשמוע סוד יותר מזה? אתה יכול לנסוע בדרך יום אחד ולהיכנס תחנה דלק, או לפגוש איזה מישהו שפתאום אומר לך, מה שתצטרך באהבה. אתה לא מכיר אותי, אני לא מכיר אותך. גם אם חסר לך באהבה. אתה יודע מה בא לעשות לך הנחה? אתה יודע מה בא לעזור לך? מאיפה זה? אומר, הזוהר הקדוש אומר, שני אפשרויות. יש יותר, אבל שני אפשרויות על מה שאני מדבר. ודאי שיש זכות אבות, או זכות מה שעשת בעבר. אבל יש שני אפשרויות. אחד, למה דווקא הוא זה שעזר לך? למה? למה הוא ככה ריחם עליך ועזר לך? שניים. או אולי בזכותך הוא קיבל טובה רוחנית, והוא רוצה להחזיר לך בגשמית. זאת אומרת, היה שיעור באשדוד שאתה הזמנת, והוא רואה את השיעורים של הרב רונן, ואתה לא תשור את השיעורים שלי. אתה לא תשור את השיעורים שלי. לא, לא, לא. והוא בנשמה שלו, בלב שלו נכנס, כלפיך חמלה. הוא התחזק מאיזה שיעור, ואתה הזמנת, והוא כל כך התחזק, בעצם מי התחזק? לא ממני, ממך. ועכשיו הוא רואה את כל איזה אתה. נכנס בו חמלה, מי הכניס חמלה ללב של האדם? הקדוש ברוך הוא. מי מכניס רחמים? הקדוש ברוך הוא. וכך הוא נכנס עם חמלה אליך. זה אפשרות ראשונה. אפשרות שנייה, אומר הקדוש ברוך הוא, בגלל שאדם מזכה את הרבים, והוא עושה טובות בעולם, ייתכן שבגלל הטובה הזאת של קירוב בנים שקירבת לקדוש ברוך הוא, אז אתה, בתור שהוא מזהה שאתה בן של הקדוש ברוך הוא, מתייחס אליך בצורה מקורבת, בהקרבה, מקריב למענך. אדם שמתעסק בלקרב לבבות, אדם שמתעסק בזיכוי הרבים, אתה רואה שגם אנשים מתחילים לאהוב אותו. אה, רבי יצחק, שמעתי שהרב דיבר עליך, מה שאתה צריך, אני פה, מה, איך אני, שלח איזה, וואי, אני זה וזה וזה וזה. למה? פתאום אתה באיזה מקום, פתאום לך איזה נשמה טובה אתה. למה? מה הוא רואה לך? מציאת חן. יש לו מציאת חן. אה? לענבים ייתן חן. ומצאתי חן בעיני אלוקים ואדם. אה, עצור, עצור. מה זה מצאתי חן באלוקים ואדם? לא כתוב מצאתי חן בעיני אדם ואלוקים. מצאתי חן, תמצאו חן בעיני אלוקים ואדם. ומצאתי חן בעיני אלוקים ואדם.
ותמצאו חן בעיניי. מה זה? מה זה הברכה הזאת? מי שיש לו את הסידור, מחר בערב שבת, מסיים, בעזרת השם, לקרוא אשת חיל לאשתו, או שאין לו אישה, קורא אשת חיל למען שתבוא לו אישה כזאת, ואז הוא אומר, ונוח מצא חן בין אלוקים ואדם, כך תמצאו חן בין אלוקים ואדם, ונמצא חן בין אלוקים ואדם. מה זה למצוא חן בין אלוקים ואדם? אם אתה מוצא חן בין אלוקים, אתה עכשיו עושה כאלה מעשים טובים כלפי שמיה, אתה עכשיו בא לבדות שבועים, תראה, מאות אנשים פה באשדוד היום, והקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד אומר, אתה מוצא חן בעיניי, אתה עושה מעשים שתמצא חן בעיניי. אישה באה לגבר, עושה לו ככה, זה... מסתכלת עליו, וזהו, מסתכל עליה. ואז כן, ואז היא כזה מורידה את העיניים, וכזה לא, אני... פתאום כזה מוצחן, כזה, איזה נשמה טובה, כזה מוצחן בעיניי. וואלה, היא באה לי טוב, איזה עדינה, איזה... הוא לא יודע איזה כף הוא תלך לקבל, אבל לא משנה. לא, סתם, יש מציאת, מה קרה? יש מציאת חן. אחרי שיש מציאת חן, מה יש? מתפתח. אומר השם, תמצא חן בעיניי, בזכות שתמצא חן בעיניי, על פי המעשים שלך שאתה עושה כלפיי, אני אדאג שתמצא חן בעיני בני אדם. ואין יותר מציאת חן ואהבת חינם מלעשות שיעור תורה, או לקרב אנשים לתורה, או להזמין שיעור תורה, או להגדיל תורה ולהדירה, מה שעשיתם פה היום, הגרוזינים פלוס הבוכרי, השם יברך אתכם, וכל הברכות שקיימות בתורה כולה, אמן ואמן. השיעור הזה רגע לפני שמסיים, השיעור הזה כולו, לרפואת נשאר, אתי בת רחל בתורוב, אשתו של איגור, שנמצאת בחודש התשיעי, שמירפא אותה ושתילד בקדושה או בתארה, או במהרה, בעזרת השם, ולד בריא ושלם, אמן ואמן. ולרפואת רבקה בת שבע קריחה לי, זינה בת שבע קריחה לי, ומקונן בן מרתה, שלמה בן... זה להבדיל נשמעת, ליאור... אשתן בן קסה, אשתו בן קסה, ולעילוי נשמת, נפטר הלילה, שלמה בן מריה, נורמן, ומקונן בן מרתה. כן, צדיקים שלי. מה שתגיד אבירוב שלי? רואי בן מזל, עילוי נשמתו גם השיעור הזה, אמן. אשדוד, רגע לפני שיוצאים, קודם כל כפרה עליכם, תודה רבה, איזה כיף היה איתכם. איך היה השיעור, התחזקנו? התחזקנו? תודה רבה רבה רבה. מה האהוב שלי? רומן כפרה. מה שאמרת לי, שהוא שומע את השיעורים, הוא שומע בשיעורים, שאתה אומר רבי דוד, רבי יצחק, הוא בא, דיבק. ולא ידעתי שתדבר על זה, אתה יודע. ולא ידענו את זה לפני השיעור. תראה מה זה. עכשיו אני לא עובד. אני מתחזק. תראה מה זה. והנה, עכשיו אני אומר לו, רואה לעצור, אמרת לי דיבר. אתה מבין? כמה עשינו בחיים, עשינו שטויות. עכשיו, כמה עשינו שטויות, רבי יצחק, עשינו שטויות, היינו רחוקים. לא מתנו, אבל קמנו לתחייה. ועכשיו, במקום שגידו, זה עשה לי קצת רע, זה פגע בי, זה עשה לי, פתאום אנשים במומך, בזכותך התחזקתי, בזכות השיעור שזה... תבין, אתה גירבת אנשים לקדוש ברוך הוא. יש יותר גדול מזה? אין יותר גדול מזה. זה אנשים דומים לכם, שמזמינים שיעורי תורה, כל מי שמזמין שיעורה, ויש פה כאלה לא מעט, שיושבים פה, שמזמינים שיעורי תורה. אתם מחנה משותף אחד. אתם מוצחן בעיני אלוקים ובני אדם. תודה רבה לכם. אשדוד, שלושה דברים לפני שקמים והולכים. שלושה דברים חשובים. דבר ראשון, מי שרוצה להזמין שיעור תורה לבית כנסת שבו מתפלל, או מי שרוצה להזמין שיעור תורה בכלל לבית, לכל מטרה, לעילוי, לרפואה, בכל נושא שהוא יבחר או אני אבחר, אפשר להזמין שיעורי תורה דרך רבי אברהם הצדיק שנמצא כאן, ומי שבבית צופה ב-052-977-1033. זה להזמנת שיעור. דבר שני, אני באשדוד, בזכות הצדיקים האלה, ובזכות עוד הרבה אנשים שמזמינים אותי לשיעורים באשדוד, או בכלל בבית, לכל מקום שאתם נמצאים בו, אני נמצא כמעט כל שבוע ב-12, 13, 14 ערים בארץ, ממטולה ועד אילת. אני גם בקרוב, אפרופו, פחות מחודש באילת. אני שבוע הבא, יש לי שיעורים באזור שלכם. אשקלון, לא טועה, אשדוד אפילו, אני לא זוכר את היומן. יש שיעורים באזור שלכם, או בכל אזור שאתם נמצאים ואינו מגיעים. רוצים לדעת איפה אני אהיה? אני אתן לכם עכשיו מספר טלפון. הקבוצה הזאת קיימת כבר שבועיים, גם לנשים, גם לגברים. יש שם מוסר יומי שמפורסם
שאני מפרסם. יש שם, ברוך השם, תקצירים שיוצאים, לייבים שיוצאים, שיעורים שיוצאים, פלקטים, כתובות, עדכונים, הכל במקום אחד, קבוצת וואטסאפ חדשה לגברים ולנשים בנפרד. מה צריך לעשות? לשמור את המספר שאני נותן לכם, לשלוח הודעה, צרפו אותי, שם ועיר, זכר או נקבה, אצלנו עדיין יש מגדריות. עדיין אצלנו אנחנו נורמלים, זה או זכר או נקבה, אצלנו גם וגם. אז מי שרוצה יוכל להצטרף, המספר הוא 050-90-80-9-8-9. קהל קדוש, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה. השם יברך את כולכם. תעשו ותצליחו. אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען, צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.